כידוע, כל מצווה שמקיימים אותה, יש הבדל גדול אם מקיימים אותה השנה כמו בשנה שעברה, ובשנה שעברה כמו לפני 10 שנים, ולפני 10 שנים כמו שלמדנו בגן הילדים, נשארים באותו תקן. לעומת זאת, אם אדם לפני עשיית המצווה הוא לומד את התורה, את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, את העומק המסתתר, זאת מצווה אחרת. מצווה אחרת לגמרי. אילנו גדול מרבינו, רב אלישיב, זכר צדיק לברכה. לפני כל מצווה, הוא למד אותה כאילו שלא הכיר אותה בעולם. פתח את החומש, הסתכל בפסוקים, פתח את הגמרא, פתח את השולחן ערוך, פתח את הרמב״ם. אחרי זה הוא עושה את המצווה. אז שאנחנו נמצאים לפני היום הגדול והנורא, היום הגדול. ביידיש בכלל לא אומרים יום כיפור. ביידיש אומרים יום הקדוש. זה השם שלו, יום הקודש. בכלל לא אומרים יום הכיפור. היום הקדוש שבשנה. על אחת כמה וכמה שעלינו ללמוד לא רק את ההלכות, מה שעושים, אלא בראש וראשונה גם להבין מה זה ועל מה זה. וכמה שיכנס יותר באוזניים ולתוך העיניים, קצת קצת יישאר גם בלב, קצת, לא הרבה. עד הלב יש הרבה רמזורים. והרבה מחשבות מאבדות את התנועה ואת הכיוון. אבל קצת, מה נעשה? צריך להשתדל. אומר ספר החינוך, לצום ביום העשירי בתשרי, והוא הנקרא יום הכיפורים, שנאמר, ארבע עשור לחודש וניתם את נפשותך. עשור מפורש. אתמול, באיזה הרצאה, בחוק בית, אז איש אחד אומר לי, שבוע שעבר הסברת לנו מה זה ראש השנה. אז עכשיו תסביר לנו מה זה יום הכיפורים. לא מצור בכלל לצום ביום כיפור. אדם בוגר, הוא אחרי גיל 70. אמרתי לו, למה? כתוב בתורה. איפה בתורה? לא כתוב בתורה, צריך לצום ביום כיפור. אמרתי לו, הנה, כתוב מפורש. ועיניתם את נפשותיכם בעשור לחודש. אה, כן, טוב, שכחתי. זוג מפורש. הוא בא הפירוש בספרה. ספרה זה נקרא תורת התנאים. כמו משנה, גם יש ברייתא. אז אחת מהמקבצים של הברייתא נקרא ספרה. יש ספרי, יש ספרה, יש מחילתא. כתוב ככה. עינוי שהוא עיבוד נפש, איזו זה אכילה או שתייה. לא כתוב בתורה תצומו. לא כתוב בתורה, אל תאכלו. אז מה זה ועיניתם את נפשותיכם? לענות? אולי תיקח סיכה ותדקור את עצמך ותצעק, וואי, וואי. תענה את עצמך. ומי שאין לו תורה שבעל פה, אכן מסוגל להגיע למסקנות כאלה. אבל ברוך השם יש לנו תורה שבעל פה. והיא מסבירה, עיניתם, לא כתוב את גופכם, את בשרכם, את נפשותיכם פירושו דבר שיכולים למות ממנו. מה יכולים למות? מי שלא אוכל או לא שותמת. אם כן, באה התורה שבעל פה ומבארת מה שכתוב ועיניתם את נפשותיכם, פירושו אל תאכל ואל תשתה. אם כן, יש לנו כבר הבנה אחת. איפה כתוב בתורה הקדושה? לא לאכול ולא לשתות. אז אנחנו יודעים, שאנחנו הולכים לקיים מצוות עשה דאורייתא, ולא אוכלים ולא שותים, לקיים מה שנאמר, ועיניתם את נפשותיכם. וכמו כן פרשו זיכרונם לברכה בגמרא איומה, דף עין דלת עמוד שני. ועוד באה הקבלה עליו, קבלה זה כבר תורה שבעל פה, שאין לה אסמכתא בתורה שבכתב. אלא משה קיבל תורה מסיני, צרה לישוע, שהוא לסקידים.
מה שכתוב בתחילת פרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ישוע, ישוע לזקנים, זה לא על תורה שבכתב. זה כתוב בתורה עצמה. זאת התורה אשר שם משה לפני בישראל, פי השם ביד משה. מה שכתוב בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, זה תורה שבעל פה. אם כן, מה נאמר בתורה שבעל פה? שהוא אסור ברחיצה, בסיכה, נילת סנדל, תשמי שמיטה. עוד ארבע דברים מעבר לאכילה ושתייה. אז אכילה ושתייה אנחנו רואים אותה כדבר אחד, פירושו, אספקת חומר לגוף, עם אותם ארבעה ביחד חמישה עינויים. ולשון ספרה, מניין שיום הכיפורים אסור ברחיצה וסיכה ובניין הסתם שמשתה, תלמוד לומר שבת שבתון. כלומר, כי כפל השביטה, יורה על שביטה מהעסקים אלה, ושביטה ממזון הגוף. אז זה כבר רמז אבל. זה לא כמו מקודם בפשוטו של מקרא ועיניתם את נפשותיכם, אלא חז"ל הכניסו את זה, לכן זה נקרא מפי הקבלה. כי זה לא כתוב מפורש, זה רק אסמכתא מה שנקרא. ולכן נחלקו הדעות בין הראשונים. אם כל אותם עניים, אותם עניינים שהזכרנו, הם דאורייתא או דרבנן, מחלוקת גדולה. כדרכו, עובר כרגע ספר החינוך להסביר שורש הדברים, משורשי המצווה. שהיה מחסדי השם על כל בריאותיו לקבוע להם יום אחד בשנה, לכפר על החטאים. אם התשובה, כמו שכתבתי בארוחה בסדר אחרי מות, במצוות עבודת יום הכיפורים. ולכן הצטווינו להתענות בו, לפי שהמאכל והמשתה ויתר הנאות חוש המשוש יעוררו החומר להימשך אחר התאווה והחטא, ויבטלו צורת הנפש החכמה, מחפש אחר האמת, שהוא עבודת האל ומוסרו הטוב והמתוק לכל בני הדעת. כלומר, מה הסיבה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא בא וגזר עלינו באותו יום גדול ונכבד, לא לאכול, לא לשתות, או שאר הדרות הגוף, רחיצה, שיחה, למה? הלא בכל החגים אנחנו מצווים להפך. לאכול ולשתות, ושמחת בחגיך, הכל. ואין שמחה, אמרו חז"ל, על בשר ויין. אז בכל הרגלים אנחנו חייבים להביא לבית המקדש שלמים. ומה שלמים בבית המקדש אתה מקבל הביתה בשר, הכל. ואפילו בלילה הנכבד ביותר ליל הסדר, אנחנו מצווים לפני זה לשחוט טלה צעיר, בשר רך, ולצלות אותו, ולאכול, וכאן בדיוק להפך. כן, כל דבר והטעמים שלו. יום הכיפורים הוא יום של דבקות. הוא יום שבו אדם מתייחד עם קונו. היה פעם חכם אחד שאמר, שני ימים בשנה היינו צמים גם אם לא היינו מצווים. האחד זה תשעה באב, מי יכול לאכול אז. והשני זה יום כיפור, מי צריך לאכול אז. כאן בתשעה באב אנחנו על הרצפה, בדיכאון, באבל עצום. וכידוע לכולכם, מתי שבן אדם באבל, בדיכאון, לא בא לו לאכול בכלל. ולהפך, יום הכיפור, אם אנחנו באופוריה, באורות עצומים, מי צריך לאכול? זה שונה מסוכות או מכל חג אחר ואפילו משבת. מפני שיום כיפור זה יום שהאדם מתייחד עם קונו פעם בשנה. פעם בשנה. וזה מגיע בדרגות, כל אחד מתייחד ומתדבק בדרגה שלו. והסמל של כל זה, שראש הפירמידה, הכהן הגדול, מורשה להיכנס פעם בשנה לקודש הקודשים.
פעם בשנה. חוץ מזה אסור לו. קודש הקודשים, המקום הכי מיוחד שבורא עולם כביכול נמצא בו בעוצמה הגדולה ביותר, עם הלוחות, עם ארון הברית, שאסור לאף אחד להיכנס כל השנה, בשום אופן. לכהן גדול מותר אז, כי זאת הדרגה הגבוהה ביותר. וכתוב שהוא הגיע אז לדרגה של מלאך, מה שמכונה התפשטות הגשמיות. אז זה למעלה, להראש של כל הבני ישראל. אבל מכאן ואילך כל אחד מתעלה מעל לדרגה שהוא נמצא בה, אין בשבתות, אין בחגים וכיוצא בדבר. אי לכך מסביר ספר החינוך. המאכל והמשתה ויתר הנאות חוס המישוש יוררו החומר למשך אחר התאווה והחטא. ויבטלו צורת הנפש והחוכמה מחפש אחר האמת שהוא עבודת האל ומוסרו הטוב והמתוק לכל בני אדם. אז אתם יכולים לשאול אותי, אז אם כן, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם באמת עם גוף, עם קיבה, עם צורך לאוכל? יהיה בורא אותו ככה שהוא לא צריך לאכול כל החיים, וזהו, יש רוחני. אם אתה אומר שהאוכל הוא אנטי רוחניות, כל הפעלת הגוף והחושים אנטי רוחניות, אז הקדוש ברוך הוא יאכל את האדם, זה ממש לא בעיה. ושוב, ניקח את הטכנולוגיה. פעם היה לנו טלפון, צריך למלא אותו כל חצי שעה, הבטריה נגמרת. לאט לאט השתכלל וממלאים כבר, להרבה שעות. לאט לאט השתכלל, הנה עכשיו בתחנות האוטובוס, שמו מתקן, לא צריך בטריה. יש למעלה איזה מכשיר כזה קטן, מקבל את האנרגיה ישר מהשמש. ומי יודע מה יהיה מחר. נו, אז הקדוש ברוך הוא יוכל לברוא אותנו, כמו את העצים. העצים יש להם מין פרוצס כזה בתוך העלה, נקרא פוטוסינתזה. הם מקבלים מהשמש אנרגיה ועוד מאבדים אותה ויוצרים מנה כל מיני חומרים. אז הקדוש ברוך הוא בהחלט יוכל ליצור את האדם. וכבר אני לא מדבר על דברים יותר גדולים שמצריכים יותר מחשבה מופשטת. הנה השמש האדירה. נברא לפני אלפי שנים, ואף אחד לא תדלק אותה עד היום. אף אחד לא תדלק אותה עד היום. כלומר, היא נבראה מראש עם מאגרי אנרגיה בלתי פוסקים. האנרגיה שיוצאת מהשמש בשנייה אחת, לא בדקה, היא יותר גבוהה מאשר אנרגיה שהיה לכל בני האדם מבראשית עד היום. מבראשית עד היום. כל האנרגיה שכל בן אדם היא לא שנייה אחת של השמש. אז ידע חוכמתו לעשות את זה. אז יכלה לעשות בן אדם גם, שהוא נולד, לא צריך אוכל או שתייה או כלום, וגם לא צריך נקבות ונשים. זאת לא בעיה בכלל להתרבות ברביעייה חד מינית. זהו. כמו אמבה, מאחד נהיה שניים, מה הבעיה? בכלל לא בעיה, הרבה יצורים הם כאלה. התשובה היא זאת. האדם לא בא לעולם, הסביר רמח"ל בתחילת מסילת ישרים, אלא ניסיון. אם אכן היינו נוצרים ככה, היינו עוד שמש אחד בעולם, אני יודע מה. או במילים יותר פשוטות, עוד מלאך אחד. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו לניסיון. וכדי לעמוד בניסיון צריכים לאכול. כדי להתגבר על תאוות האכילה. וכך יתר החושים. אם לא היה לבן אדם את הדברים האלה, אז הוא היה מלאך. נקודה. אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל היצרים והדחפים. ולכן אנחנו נמצאים ביחסים עם הקדוש ברוך הוא בריחוק וקירוב כל הזמן. זה נקרא ברצו ושוב. של עולים ויורדים, עולים ויורדים כל החיים. האדם לא בא לעולם אלא לעמוד בניסיון, כמו שהסביר רמח"ל, העוני ניסיון מצד אחד, העושר, היופי ניסיון מצד אחד, והכיעור, אין דבר שהוא לא ניסיון. אז אנחנו לא יכולים להגיע לדבקות מוחלטת זולת. כמו שכותב מורה נבוכים, אברהם, יצחק ומשה הגיעו לדבקות.
זהו, האבות הקדושים ומשה. אז יום אחד בשנה, הקדוש ברוך הוא רצה להקל עלינו את הדבר. אז הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אתם תהיו כמו מלאכים. יממה אחת בשנה תהיו כמו מלאכים. ואז תוכלו להתקרב אליי במקסימום, כלומר, כל אחד במקסימום שלו. לא יהיו לכם מפריעים. כי כשאדם לא אוכל, השכל שלו יותר צלול. זה דבר מאוד הגיוני, אבל גם נבדק מעשית. לקחו אנשים, אנשי מדע, נתנו להם לפתור בעיות, לא משנה מה, מתמטיקה וכדומה, אחרי האוכל, שעתיים אחרי האוכל, שעה אחרי האוכל, 8 שעות, וראו ככל שהתרחק הזמן מהאוכל, הפעולה של המוח יותר טובה. זה נבדק. גם ההסבר הוא מאוד הגיוני, כי הצרכן הגדול ביותר של אדם בגוף זה המוח. למרות שהוא תופס רק בערך 1.5% מהגוף, הוא צורך 25% מהדם. והקונקורנט שלו שרוצה דם זה הקיבה. וככל שהיא עובדת קשה יותר, עם מאכלים מורכבים יותר, היא דורשת יותר דלק. אז אם הקיבה ריקה, אדם יכול לזרום למוח בשקט, זה מבחינה מדעית. אבל הדבר בדוק. אז הנה תראו, זה שומר ספר החינוך. לפי שהמאכל והמשתה ויתר הנאות חוש המישוש יעוררו החומר למשך אחרי תאווה והחטא יבטלו צורת הנפש החכמה מחפש אחר האמת שהוא עבודת האל ומוסרו הטוב ומתוק לכל בני הדעת. עוד הסבר. מעבר להסבר המכני שנתתי לכם, יש הסבר יותר עמוק. הגוף עם התאוות שלו, הם משכים את הגוף, נפש, מה אפשר להגיד? זה מתחשק לי, זה בא לי, זה טעים לי, זה אוכל לי, זהו. מה שקוראים מסך הדת. אז לכן הצדיקים הגדולים הם באמת דו כל הזמן. הנה עכשיו ראיתי מעשה. יום אחד באה הרבנית, זכרונה לברכה, של הרב עובדיה, ואמרה לו, הכנתי לך אוכל על השולחן. נשאר כל האוכל, למה לא אכלת? אבל אני אכלתי. אמרת לו, בוא תראה, הנה זה עומד על השולחן. בא, עומד על השולחן, ואני לא יודע, אני אכלתי, כאן צלחת, אכלתי. אז התברר, הילדים שהם אכלו לפני זה, אתם יודעים, הרבה ילדים משאירים את הלחם הקשה, את השפיץ הזה, את הזנב הזה, אתם יודעים איך זה כל הילדים. יש כאלה שלא אוכלים את האור של האוף, כל מיני שיריות. הוא ראה צלחת הזה, הוא לא ראה אפילו מה זה, אכל וזהו, הלך ובאו. זה לא כמו, אנחנו ניגשים לאוכל, ראיתם פעם איך החתול ניגש, הוא צוחף ככה, ככה, עד שהוא מחליט את החתול מאיזה צד לנשוך את העצב. זה. צדיקים לא ככה, נבדלים אחר, צדיקים בקדושה, הקדוש ברוך הוא. אז זה עוד מתחרה, מה נעשה? אז שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו את האפשרות לדבק בו יתברך, אז הוא אמר, קודם כל אתה צריך להוריד את הקליפה. הקליפה. אי אפשר להדביק שני דברים אם יש חציצה באמצע. אתם ראיתם פעם שרוצים לצבוע ברזל. וברזל חלוד, חלודה. מה צריכים לעשות? צריכים לבוא או נייר זכוכית, או משחזת, כלי כלשהו לגרד את החלודה. אם אתה תשים צבע עם החלודה, זה ייפול. כי הצבע נדבק בחלודה, והחלודה כבר לא מחוברת לברזל. זה להפריד. לכן אי אפשר להדביק שני דברים שיש חציצה. אז הנפש של האדם, ככה היא, מה נעשה? היא מחוברת לכל התאוות והגשמיות, אומר החינוך, אז איך היא יכולה להידבק בבורא ידבר? לפי שהמאכל והמשתה ויתר הנאות חוש המישוש, יוררו החומר להימשך אחר התאווה והחטא, ויבטלו צורת הנפש הרחמה המחפש אחר האמת שהוא עבודת האל ומוסרו הטוב והמתוק לכל בני הדעת. שלא תהיה טעות, זה רק לבני הדעת. להם זה מתוק. אלה בני הדעת זה או תפל או אפילו מר.
או תפל, כמו שאומרים בליל הסדר, מה העבודה הזאת לכם? מה אומר רבן הראשון? מה העבודה הזאת לכם? לא מדבר עליו. בני הדת, הם יכולים לקבל את זה, אבל כמובן צריכים לסלק את המפריעים, אז יקבלו את זה ביתר עוז ועוצמה. ממשיך החינוך. ואין ראוי לעבד ביום בו לדין לפני אדוניו, לבוא בנפש חשוכה ומורבבת, אשר היא בתוכו, שאין דנים את האדם אלה לפי מעשיו שבאותה שעה. על כן טוב לו להגביר נפשו החכמה ולהכניע חומר לפניה באותו היום הנכבד, למען תהיה ראויה ונכונה לקבל כפרתה, ולא ימנענה מסך התאוות. עכשיו הוא שם לנו עוד נימוק כבד. כי ביום הזה יכפר עליכם. וזה מוגדר בחז"ל עיצומו של יום מכפר. כלומר, יום הכיפורים יש לו סגולה רוחנית שהוא מכבס, שהוא מנקה. אבל מנקה את מה שנדבק אליו. גם חומר ניקוי צריך אפשרות להידבק לדבר. אז אם אדם מגיע לעבודת השם, והוא רק מסתכל, נו, מתי אני אלך לאכול, או שהוא עוד מלקק את הפה שלו ממה שהוא אכל וכדומה, כל התאוות וכל הנאות, הנפש שלו לא יכולה להגיע לדרגה שלמה. וכאן בא חידוש. חז"ל למדו את זה מהפסוק אצל ישמעאל, באשר הוא שם. מרוב חסדו יתברך, כשהוא דן את האדם, הוא לא מסתכל מה היה לפני כן באשר הוא שם. ואם באותו רגע, ביום הכיפורים, אתה בסדר. אתה עכשיו נקי, איש רוחני, שואב לרוחניות, אתה שמח בקרבת השם, כל עצמותיי תאמרנה מי כמוך, עד העצמות הגיע לך הדבר. עד העצמות, כל עצמותיי תאמרנה מי כמוך, אז אתה זוכה בדין. אתה זוכה בדין. כי אתה מגיע לדרגת צלם אלוקים. האדם נברא בצלם אלוקים. והבחינה האמיתית של האדם היא כמה הוא באמת צלם אלוקים וכמה הוא צלם בהמה. בהמה. מותר האדם מן הבהמה. הגוף אותו דבר, רגליים, ידיים, כבד, חול, מוח, הכל אותו דבר. ומה שמנחה את הבהמה ואת החיה זה חוש, הריח, תראו אותו, כל דבר, כל דבר. מה שמנחה אותו זה העיניים. וזה מה שבן אדם. אבל מותר האדם שהוא צלם אלוקים, שונה בתכלית. ויצור את האדם עפר מן האדמה, כמו שאלוקים אמר לאדמה, תוצא האדמה, נפש חיה למינה, כל הבהמות, כל החיות, ככה גם גוף האדם. ולא זו בלבד, הגאון מווילנה אמר דבר הרבה יותר קיצוני. הוא אומר, כמו שהנפש של האדם היא הדבר הכי גבוה בבריאה, יותר גבוה ממלאכים, ככה הגוף של בן אדם יותר גרוע מכל החיות. זאת אומרת, עוצמת הגשמיות, והתאוותנות אצל האדם יותר גרועה מכל החיות. ואני מוצא את זה ברמז בפסוק, אצל כל החיות והבהמות כתוב תוצא האדמה נפש חיה. אצל האדם כתוב וייצר השם את האדם עפר מן האדמה. זה כמו בשפה המתמטית עפר בריבוע. עפר מן האדם. וזה למה? כדי לשמור את האיזון. ולכן גם ברמה אינדיבידואלית, ככל שנשמתו של האדם גבוהה יותר, הגוף שלו חייב להיות תאוותני יותר, אז המשוואה תגיע לאפס. איזון משוואה היא בשני אגפים צריכה להיות באותו דבר. כמה שהפלוס יותר גבוה, המינוס חייב יותר גבוה. זה האיזון. אם כן, אצל האדם התאוות הן הרבה יותר חזקות מאשר אצל החיה. וכולכם יכולים לראות את זה בעיניים. אף חיה או בהמה
או ציפור או דג, לא אוכלים יותר מה שהם צריכים. לא חושב שיהיה לכם באוכל. ולכן בטבע, אתם לא תראו חיה שמנה. היום אנחנו יכולים לראות את זה בתמונות, פעם לא ראינו. אתה רואה אריה, קופץ על הילה, דורס אותה, מתחיל לאכול. כמה הוא אוכל? לפי הגודל שלו. קילו, 2 קילו, 4 קילו, זהו, הוא עוזב. אבל נשאר עוד 100 קילו בשר. הוא לא צריך יותר. הוא לא צריך. אבל אומרים שזה בשר טעים היה לה. הוא לא צריך. הוא קח כל חיה. בן אדם לא. תראו, בן אדם מגישים לו במסעדה איזה מנת בשר טעימה, טובה. הוא לא ישיר, הוא לקק את הצלחת. אבל אתה לא צריך את זה. זה חושת אהבה. וככה גם בכל יחסי הזוגיות. אצל החיות אין תאווה בכלל. הכל מלאכותי. הכל פונקציונלי. הכל. כי לחיה אין תאווה בכלל. כי תאווה בה מיצרה. ולכן אצל חיות יש עונת ייחום. הכל, הכל מלאכותי. בכל זמנו, בעיתו, בשעתו. אצל אדם לא. למה? כי הוא עפר מאדמה. הוא עפר מאדמה. הוא יותר גרוע. אז, ממילא, אומר ספר חינוך, על כן טוב לו להגביר נפשו החכמה ולהכניע חומר לפניה באותו היום הנכבד, למען תהיה ראויה ונכונה לקבל כפרתה, ולא ימנענה מסכת האבות. אם כן, אנחנו עכשיו מבינים למה בניגוד לכל החגים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. וזה מבואר בתורת החגים. שהקדוש ברוך הוא דרש מאיתנו, ושמחת בחגיך. מה שמחת? מי שמחת? הגוף לא יכול לשמוח אם הוא לא מתודלק. אמרו חז"ל, אין שמחה לבשר ויין, לגברים. נשים, בגדים. בגדים. תראו, זה טבע, הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע ותראו את זה עד עכשיו. גבר, כל כמה זמן הוא קונה חולצה. אותו צבע, אותו מה, מכנסיים, מה? אישה צריכה להיות כל חג, הבעל צריכה להביא לזה בגד חדש, אם לא, היא לא שמחה. ומה משמחה? אמרו חז"ל, הלכה. אם לא, אין שמחה. ילדים במה משמחה? תוכלו לראות. ממתקים, משחקים וכדום. אז אם כתוב בתורה שאתה צריך לשמוח אתה ואשתך והילדים, אז זהו, בצום אתה לא תשמח, מה נעשה? הגוף יהיה מסכן. הוא ינטרל את השמחה של הנפש. אבל עכשיו אנחנו רוצים להתפשט מהגוף, להתעלות מהגוף. יום אחד בשנה, יום אחד בשנה. להגיע לדבקות, אומר ספר החינוך, אתה רוצה כפרה? תוריד את החלודה. כל זמן שאתה עם חלודה, הצבע לא נתפס. אתה, יש לך מחיצה עם הקדוש ברוך הוא. לכן הצדיקים הגדולים, כמו שדיברנו אצלם, זה בדיוק הפוך. שהאכילה שלהם היא קודש קודשים. זה ידוע מפורסם. פעם היה בווילנה דיבוק. אתה אומר מה זה דיבוק? איזה נשמה שנכנסת לתוך איזה גוף, פונדקאי כזה. ודיברו איתה. נשאלו אותה, נשמה הזאת, תגיד לי, אתם מפחדים מהגאון מווילנה? אמר, מה זה מפחדים? פחד פחדים. אז שאלו אותה, דיבוק הזה, למה אתם מפחדים מהגאון? בגלל התורה שלו הגדולה, שהוא כולו חתיכת תורה? לא, זה לא מזה. אנחנו מפחדים יותר מהאכילה והשתייה שלו. האכילה והשתייה של הגר"א זה מה שמפחיד אותנו. כי האכילה והשתייה של הצדיקים זה בדיוק כמו קורבן על המזבח. לכן כתוב, תראו מסילת ישרים, שער הקדושה. מי שמביא יין לתלמיד חכם, כמו מנסח יין על גבי המזבח. למה המשל הזה? ביארו בספרים, במזבח היו מנסחים גם מים, חור אחד נקב היה בשביל מים, בסוכות, ונקב אחד כל השנה, בכל קורבן, היו צריכים להוסיף יין, ונזכו. האם המזבח יודע ההבדל בין מים ליין? לא. האבן לא מרגיש ההבדל בטעם. ככה אצל הצדיק.
מים, יין, זה אותו דבר. אמר הדיבוק, מה שמפחיד אותנו זה האכילה של הגר"א. זהו, זה בודדים. יחידים בכל דור ודור. אבל אנחנו עמך. אנחנו עמך כולם. להוטים אחרי החום, אחרי האוכל, אחרי הכל. זהו. ואין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. זה המציאות. אז לכן, הארץ נתן לבני אדם. הקדוש ברוך הוא יודע מי הוא האדם שהוא עשה אותו. אז כדי לאפשר לו להתקרב, כדי לאפשר לו להתכפר, מסביר החינוך, אז הקדוש ברוך הוא יום אחד בשנה גזר עליו לא לאכול. למה? לטובתו ולענתו. כדי שיוכל א' לדבק במורה יתברך, כדי שיוכל ב' להגיע לשיא של כפרה, מפני שבאותו יום הוא נידון כפי שהוא במצב ההוא, שהוא רחוק מהחומר, רחוק מהתאוות ומדבק ברוחניות.